אנחנו מבקשים להמשיך להתפרנס מהחלב. עכשיו פה באזור שלנו, אם מישהו חושב שאנחנו יכולים להסתדר עם 6 אגורות לליטר פחות, אם זה לא כל כך נורא, אז שתבינו, בלי ענף חלב אין עוגן כלכלי לחבל אילות. אם יקבלו את הגזירות שהציעו, שבעצם ביבי קיבל, שהממשלה תדון עליהם ביום ראשון, אז אני לצערי חושבת שתוך עשור אין פה ענף חלב בחבל אילות, ולצערי אנחנו עוד לא מצאנו משהו שמחליף את זה. אני יודעת שיש חלק מאיתנו שקצת נמאסתם מהחליבות, כולל אני שאני הולכת מכאן לחליבת ערב, אבל גם אם אנחנו לא אוהבים את זה, מזה אנחנו מתפרנסים. אז אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לשמור על התכנון, כי התכנון הוא מה שמאפשר לנו לגדל פירות בחום של 41 מעלות ועדיין להתפרנס. האמת זה דווקא יותר היה, זאת אומרת, היה לו כמובן איזושהי אחריות שמה, לדעתי. מה שקרה... הכושר שלי בדיבור קצת שונה של דודי. נכון להיום יש כבר חצי גרזן על ראשנו. מר שטייניץ חתם כנגד החוק שחוקק כולה לפני 3 חודשים, חתם על צו יבוא גבינות שהולך ומפחית את המכס לגבינות מחוץ לארץ, לגבינות המסובסדות של אירופה ולאבקת חלב שיגיע גם מאירופה כנגד החלב שלנו שכבר שנים שאין לו לא גרוש של סובסידיה. שממנו אנחנו עוד משלמים את ביטוח הלאומי ואת כל שאר המיסים. זה אומר לחסל בעצם את כל הרפתות בערבה בשנים הקרובות. ובדרך, אולי לא עניין שלנו, אבל בדרך אולי גם איזה מחלבה. תודה רבה.
להודות. ישראל תהיה תוצרת טרייה ובריאותית ואיכותית. אני רוצה להודות גם למשטרת ישראל ששומרת עלינו ונותנת לנו להקים בשקט. ואני רוצה להזמין עכשיו את אריאל ניצן לדבר. זה אירוע שלא חשבתי שאני אי פעם אצטרך להשתתף בו, וממש לא ציפיתי שאיאלץ לנאום אליה. קהל המחאה שהתאסף כאן מייצג התיישבות אידיאליסטית, אנשים שבחרו ליישב חבל ארץ לא פשוטה, פריפריה שהפרנסה בה מוגבלת לחקלאות שאנחנו מקיימים פה בזה הרבה, למרות תנאי הסביבה שאינם מיטיבים. עד לפני שבועיים חייתי באדישות שמחה. הרי אנחנו יוצאים לשגרה מפרכת בכל בוקר בגאווה, מייצרים מוצר בסיס במחירים שעובדים לכולם, והממשלה מגינה על האזרחים. אני נאלצתי להתפכח. לא חלמתי שממשלה תציע תוכנית מהסוג שעליה אנו מוחים כאן היום. האיום על הרפתות הוא לא על שולי הרווח שלנו, הוא על עצם קיומנו. הקיום מרפת זה יותר מרק פרנסה, זו תרבות, זו דרך חיים. כמו המכולת השכונתית בעיר, שהיא חלק מנוף ילדותו של המתבגר העירוני. אולם לא הרפת ולא המכולת יוכלו להתקיים תחת המדיניות הנוכחית שמעדיפה את התאגיד ואת בעל ההון על פני פרנסה מקומית ותרבות עממית. אזרחי ישראל ואנחנו בתוכם דורשים בצדק מחירים שפויים. כולנו יודעים שכאשר החלב הגולמי נמצא תחת פיקוח החוק, לא הרפתנים הם האחראים לעליית המחירים. כנראה שגם שרי הממשלה יודעים את זה. לי כאזרח ברור שמי שצריך להוריד את המחיר הוא מי שהעלה את המחיר. המסר שמעבירים לנו הוא שהקשר הלא ראוי בין בעלי ההון לבין השלטון הוא חזק מההיגיון. ההיגיון הוא שהפגיעה ברווחיות של הרפתות פוגעת באזורים כמו שלנו בהתיישבות בהם. ההיגיון הוא שיבוא גבינות וחלב מאירופה זה ייצוא של פרנסות מישראל, לרווחת בעלי ההון, על חשבון אזרחי ישראל ועל חשבון המפעל הציוני. לא נסבול מדיניות שקובעת שהדרך היחידה להתפרנס בכבוד בישראל היא לעשות זאת בצפון תל אביב ובאירופה. לא נסבול מדיניות שמבצעת לסכל סיכון ממוקד ולא צודק נגד ענפי הפרנסה שהקמנו. השעה מחייבת מעורבות של כולנו, הפרנסה וההשקעה שלנו בסיכון. ההגינות חייבת לנצח ואין יותר מקום לאדישות. בהצלחה לכולם. תודה אריאל. אנחנו עכשיו נתקפל. אני לא מנהל פה.